רע"א, סעיף ג' רע"א, סעיף ג' הנה ידו משגת לקנות יין לקידוש ולהכין צורכי סעודה לכבוד הלילה לכבוד היום ולקידוש היום. מוטב שיקנה יין לקידוש הלילה ממה שיכין צורכי הסעודה ומה שיקנה יין לצורך היום. ועל יתניא כבוד יום קודם לכבוד לילה הוא דווקא בשאר צורכי סעודה, ואם אין לו אלא כוס אחד לקידוש כבוד לילה קודם לכבוד יום. עושה ככה שקידוש הלילה זה, לא אמרנו שזה מצוות עשה דאורייתא הלילה, ביום קוראים לזה קידושה רבה. קידושה רבה זה נכנס לגמור, כל הקידוש האמיתי זה בלילה. אז אם אין ידו משגת תקנות יין לקידוש ולהכין צורכי סעודה, אז יקנה יין לקידוש בלילה ממה שיכין צורכי סעודה. אל תאכל בשר, אל תשתה, תביא יין, זה תעשה קידוש. או ממה שיקנה יין לצורך היום. הוא אומר לא, קונה יין ליום, לא, אל תקנה יין ליום. אז צריך לילה, תקנה לילה. היה כתוב שכבוד יום קודם לכבוד לילה, זה בשעת צורכי סעודה. אדם עכשיו יש לו גלידה, מתי יאכל אותה? בלילה או ביום? שיאכל אותה ביום. אם אין לו אלא כוס אחד לקידוש, כבוד לילה קודם לכבוד יום. אומר המשנה ברורה, מוטב שיקנה לקידוש ומצוות עשה דאורייתא ולהכין סעודה ומצוות עונג. דברי קבלה, כתיב וקראת לשבת עונג, ואף אחד מצוות עשה של זכור מוכן לקיים בזכירת דברים של ברכות שבת בלבד, ולעיין אלא אלא מדברי שורפים, כמו שאמרנו לפני כן, שהעיקר זה בתפילה. תפילה ריקם עד לעיקר הקידוש ומן התורה, גם יין שלו קודם, הסכימו הפונים בכל דווקא כשיש לו פת לצורך הלילה לצורך היום. רק כשאין לו פת, שיקנה לו פת ויקדש עליו, יעשה קידוש של הפת. וחייב לאכול פת בלילה, וכן אין לך ביום השבת. אם יש לו לקידוש לילה ואין לו לקידוש היום ולכבוד היום, אתם מסתבר לכבוד יום עדיף לקידוש היום בכל מקום. אפשר תדעי לו בפת, המותר יקנה יין לקידוש היום. יין לצורך היום, יין לצורך קידוש היום. ואתן לקידוש הלילה יקראו מדאורייתא. קידוש היום הוא רק מדרבנן. ואף אחד אולי יוכל לומר ברכת קידוש הריפתא, לחם, וביום כשלא לו על מה לקדש יש עוד לקידוש, מכל מקום כאן במקום שיש יין מקדשים הריפתא, זה היה לעדיף לו. אפשר עוד צורכי זק כזמן שיש לו מעט מיני מגדים, טוב יותר שמכן לצורך שפת היום. ובספר ים של שלמה קורא תיגר על שאין לזהם בזה, ועד עולם מוסיפים בליל שבת. אחד עושה ליל שבת, דווקא בליל שבת, מביא קינוחי, דברים, זה ביום, אין לו ככה לדבר. למה? כבוד שבת. קודם לכבוד יום היינו בין צורכי סעודה עד יום, בין לקידוש שם ביום. סעיף ד' אסור לטעום כלום קודם שיקדש אפילו מים. ואפילו אם התחיל בעוד יום צריך להפסיק. תדעו לכם, זו ההלכה הזאת, צריך להגיד אותה להרבה נערים. עם גרעינים ראיתי. בהבדלה כתוב שמי שישותה לפני הבדלה, מי שאוכל לפני הבדלה מתתו בהשכרה, חלק. אבל מים מותר. יש דעה שמים מחמירים, אבל מים יש שתי דעות. מים שם מותר. פה אפילו מים אסור. אסור לטעום כלום קודם שקדש, אפילו מים בלילה. אם התחיל בעוד יום, צריך להפסיק. שפורס הפעם הוא מקדש, ואם היו שותים יין תחילה, אינו אומר לקידוש בלבד, ולא ברכת היין. התחילו סעודה, אז עושה קידוש. אחר כך הוא הולך לברכת המוציא. אם אין לו יין, הוא מקדש על הפת, לא ברך המוציא. ויש אומרים שאף כשמקדש על היין, לא ברך המוציא. בכל אופן, רואים כמה זה העניין הזה של אסור לטעום. וזהו רק איסור דרבנן, ותן כהן דחיוב של הקידוש חל מיד בכניסת שבת, ואפילו לא קיבל השבת בידיעה. דכיוון שנעשה ספק חשיכה, אם הליכה על השבת, וקיבל השבת, אפילו עדיין יום גדול, דין האחי. אם רוצה לקבל שבת בעוד יום, הוא קדש ולאכול ולפעל הרבה אחר כך ואלה רשאי. אז זה ממש מצווה להגיד את זה. איפה כתוב שיש לו השכרה? שמי שאוכל? זה שם במוצאי שבת. במוצאי שבת זה כתוב. אני אומר, בשבת כתוב שמותר. אז מה עכשיו נגיד?